זה פולווסנס, המופע החלודי הנדיר של אייץ פרדאים. ההרצאה הזאת לא תרד ככל הנראה לדקויות כאלה, אוקיי? המטרה ש... יש פה, כלומר מי שמכיר אותי יודע שבדרך כלל שאני אתחיל לדבר על זיהוי, אז יש להניח שאני אסחף קצת וכן נרד לדקויות כאלה ואחרות, אבל המטרה של ההרצאה הזאת היא לתת לכם בעצם כלים בסיסיים איך לגשת לזיהוי דורסים. דורסים יכול להיות, כמו שאמרתי, מאוד קל, אבל גם מאוד מתסכל ומבלבל. יש לנו הרבה מזל שאנחנו חיים בישראל. מה זה? כמה אנשים אמרו את התשובה הנכונה, חלק גדול אמרו לא. מה זה? מה מאחור? יפה מאוד, זה באז גמדי. הבזים הגמדיים שחורפים אצלנו בישראל באים בעצם משלוש אוכלוסיות שונות, והם בעצם דוגמה טובה לאושר שיש לנו פה בארץ. יש לנו מספר גבוה מאוד של דורסים מקננים ממגוון משפחות, אבל גם האוכלוסיות שנודדות דרך פה וגם האוכלוסיות שחורפות כאן, חלק גדול מהבזים הגמדיים שלנו מגיעים בכלל מערבות קזחסטן, ממקומות נידחים שבאזורי מחייה שלהם אי אפשר בכלל לחקור אותם. חוקרים, קשה מאוד למצוא זוג אחד שדוגר באמצע ערבות קזחסטן. אבל אם באים לפה ואפשר לראות 3-4 כאלה ביחד בנגב המערבי, זה נותן לחוקרים בעצם הזדמנות ללמוד על המין הזה פה בישראל, ויש אין ספור דוגמאות כאלה של מינים שיותר קל לראות, לצלם וללמוד עליהם, לחקור אותם בישראל, מאשר בארצות הכינון שלהם. זו הזדמנות טובה להזכיר לכם להחליש טלפונים בבקשה. מי זה? נכון, בז אדום. בזים זה משפחה שהתברכנו באמת, יש לנו 6 מינים מקננים, ספק 7. בז נודד מקנן בישראל כנראה מאוד נדיר בשנים האחרונות. יש אי אילו עדויות כל שנה, דווקא מגוש דן. בנוסף, הרווחנו עוד קרוב משפחה שלהם, הדורס החדש ביותר, המקנן בישראל, ואחד היפים ביותר, הדאה. ככה שציפורים גם מתווספות, לא רק נעלמות. בזים אדומים, ישראל אומנם נחשב למקום שאוכלוסיית הבזים האדומים עדיין יציבה ומצבה בסדר, יחסית למקומות אחרים, אבל הבזים האדומים שמקננים למשל במוסררה ובשכונות הישנות של ירושלים, מחקרים מראים שפעם הם היו צריכים לעוף 4 דקות להביא אוכל ולחזור. אני לוקח להם 4 דקות מהרגע שהם עפו מהקן לצוד ולחזור לקן להאכיל גוזלים. היום לוקח להם 18 דקות. אוקיי? אז נכון שההשפעה הישירה על אזור הכינון היא זניחה, אבל אזורי הציד התרחקו מאוד, ובמדע אתם יודעים, אין פה וקום. כלומר, אם לוקח לך פי 3 יותר זמן, יש להניח שסיכויי ההצלחה שלך יצנחו. בהרצאה הזאת יש המון תמונות ברשת, תמונות פגז, מדהימות של דורסים, פרופילים ופול פריימים ופורטרטים, ובאמת לרדת לרמת הנוצה. זה לא חוכמה, אוקיי? וגם לפעמים התמונות הן כל כך טובות ברשת שאי אפשר להגיע בכלל להחלטה. אוקיי, יש פה אנשים שעברו כמה מקרים כאלה בשנים האחרונות, של ציפור שצולמה, הוא עלתה לרשת, ובעקבות זה שהיא עלתה לרשת, או שזוהתה כמשהו אחר לגמרי, וגרמה להרבה כעס ומרמור אצל כאלה שפספסו אותה, או ברוב המקרים זה להפך, מין שצולם ותועד כמין נדיר, בגלל שמעלים אותו לרשת והמידע זמין היום לכל מי שרוצה. היום אנחנו, חוויית הלמידה דרך הרשת היא הרבה הרבה יותר גדולה, אבל זה, אל תשלו את עצמכם, בשדה זה אף פעם לא ככה, אוקיי? ובמיוחד בישראל. יש לנו אמנם מצירי הנדידה הגדולים ביותר כמעט בעולם הישן, אבל זה גם צירי נדידה מורכבים מאוד, אוקיי? לצפות בעיות, כל מי שרוצה מוזמן, אנחנו נרחיב תכף על חזרתו של סקר כפר קסם למרכז, אבל לספור עיות בתאריכים האלה, על שמיים כאלה, מניסיון, ויש פה לא מעט אנשים בחדר שכבר עברו את הניסיון הזה גם, זה לא כיף גדול, אוקיי? טירת צבי בסוף אוגוסט זה בערך בית השכי של אלוהים, זה פשוט 42 מעלות, 100% לחות, זה לא הכי נעים לשבת שם 10 שעות, לבהות בשמיים לבנים,
ולצערנו, בדיוק במקומות האלה, איפה שה... ב-low-lying valleys, בעמקי המזרח שלנו, זה המקומות שבעצם החשיבות של צפרים על הקרקע היא כל כך גדולה. בגלל שמקאמים, מה לעשות, לא יכולים להסתכל למטה. והיות שנודדות בגובה של פני הים בדיוק, או טיפה מעל פני הים, בכלל חומקות מתחת ל... חומקות למקאם, ומאידך צפרים שיושבים בטירה צבי ומסתכלים ומנסים לספור היות בגובה קילומטר, קילומטר 300, זה כמעט בלתי אפשרי. ככה שלצאת, להשתפשף, ומי שמצליח למצוא ולזהות דורסים בישראל, יעשה את זה בצורה מצוינת כמעט בכל מקום אחר בעולם. ואני צפיתי בלא מעט אתרים בעולם, הוק וואצ'ז, והנדידה שלנו היא האינטנסיבית ביותר, המגוונת ביותר, אבל גם קשה מאוד לפרקים. מה זה היה דרך אגב? רגע, בוא נחזור. יפה מאוד, היית רבות ודיה, זה תמונה קלאסית של השבוע השני של מרץ באילת. אוקיי? היתה רבות נשארו רק בוגרים מבולגנים או צעירים, והדיות מתחילות לעלות חזרה. התמזל מזלנו באמת, וישראל התברכה בשנים רבות של צפייה בדורסים וסקר. סקר כפר קאסם שהתחיל בשנות ה-80, נדד צפונה לעמקי הצפון, והיה שם בעצם עד השנה שעברה. שנה שעברה הסתיים לו עידן, ואותו קו עמדות שאתם רואים פה מיגור במערב ועד עמק בית שאן במזרח, בעצם השנה לא פעיל, זה פעם ראשונה ב-14 שנה, כי החזרנו את הסקר חזרה לכפר קאסם. אוקיי? כפר קאסם זה המקום אולי הכי טוב לספור בו, בוודאי מינים כמו עית חורש, שהמשפך, הטופוגרפיה של ישראל גורמת להם בעצם להתרכז, כשהם מגיעים למרכז הארץ הם בעצם מרוכזים יותר מאשר כשהם נכנסים מהגבול הצפוני שלנו. אוקיי? בצפון הארץ בזמן, בשבוע הראשון של אוקטובר, אתה יכול לשבת בעמדת גבעת או אלונים בעמדות האלה ולראות התרוממות יפה, עיתים שנכנסים מצפון, נכנסים ממערב להר מירון, אבל ככל שהיום מתקדם, כל הציר הזה, הרוח מתגברת והציר הזה נסחף מזרחה מזרחה ונהיה יותר ויותר קשה לעקוב אחריו. ואילו פה בארץ, במרכז הארץ, העיתים מכוונים בדרך כלל לאתרי לינה קבועים, והדפוסים שלהם, הנתיבים שלהם מאוד מאוד ברורים. רכס השומרון מצד אחד, קו החוף מצד שני, והציר הוא מאוד מאוד ברור וקל למעקב. מסיבות כאלה ואחרות, חיל האוויר הוריד תקציבים, יש להם כן שליטה מסוימת עם המקאמים בדברים מסוימים. אנחנו, מבחינה מדעית, מאוד מאוד חשוב לנו כרגע להתרכז בעיקר בעיתי חורש וניצים קצרי אצבעות, שזה שני מינים שמצבם העולמי לא להיט ומעט מאוד ידוע אליהם. היות, זה מין לדוגמה שכבר 20 ומשהו שנה סופרים סביב 400,000, 10% לכאן, 10% לכאן, ככה שזה סדר גודל של האוכלוסייה העולמית, זה בערך עוד 20%, אבל אין פה איזה שהן תנודות חריפות באוכלוסייה, אז החלטנו שהיות השנה אפשר להזניח, וכרגע לא סופרים היות, אלא רק אלו שמזדמנות לכפר קאסם, ובשונה מהעיתים, היות יותר קשה לספור במרכז מאשר בצפון. אבל בשורה התחתונה, יש סוקרים בישראל, יש סקרים בישראל, זמינות המידע היום באתר של המרכז צפרות, Birds, יש דף יומי שמתעדכן עם התצפיות מדי יום, יש מפת הגעה מדויקת, יש עמדה פתוחה בכפר קאסם, משבוע הבא בעצם לשישה שבועות הקרובים, יש שם סוקר שנמצא, יש שם סוכה שאפשר לבוא, לשבת עם הסוקרים, לשמוע הסברים. בסופי שבוע זה גם יהיו שם המדריכים שהתפקיד שלהם יהיה באמת לקבל קהל ולהסביר. אנחנו רוצים להחזיר את בעצם את העניין לכפר קאסם. זה מדהים שבמרחק של רבע שעה מתל אביב אפשר לראות ימי נדידה יוצאים מהכלל. וזה מאוד קל, וזה אמנם לא שדות כפר קאסם הפסטורליים ועמדת תפוח וכל מיני עמדות שהיינו יושבים בהם בימי כפר קאסם. היום לשבת בעמדת תפוח זה קצת יותר מורכב, אבל והעמדה המזרחית ביותר שנפתח תהיה ממש על הגדר באזור של נחל רבה. אבל כן נצליח לתפוס מבחינת עיתים וניצים, זה תופס את רוב הגזרה. אז האתר Birds, ואתם מוזמנים בחום. אני אבלה שם חלק גדול מהזמן, והרבה מאוד אנשים יהיו שם בשבועות הקרובים. זה סתם להמחיש שיש הרבה מאוד עבודה טובה שנעשתה עם חיל אוויר בשנים האחרונות. זה תמונת מקם משנה שעברה, אפשר לראות פה ציר של איות, אוקיי? אתם רואים את כל זה? ופה ציר של חסידות. שדה רמון פה, מצפה רמון כאן, אתם רואים, האזור הזה זה אזור פעיל מאוד של חיל אוויר, שטחי אש של חיל אוויר.
אבל ההבנה והקריאה של המקם והקיול הנכון של האלגוריתמים נותן בעצם לחיל אוויר היום תמונה טובה יותר ממה שהייתה להם אי פעם. טוב, בואו נדבר שנייה על איך אנחנו ניגש לעניין הזה. כשאנחנו ניגשים לזיהוי דורסים, אז כמו שאמרתי, אתה יוצא לתצפית נדידה, אתה צריך לבוא מוכן מהבית, אוקיי? אם אנחנו יוצאים לצפרות פסטורלית ורומנטית, לאור שקיעה עם חצי משקפת ומקל הליכה, אז זה בסדר, זאת המטרה, אף אחד לא צפר, זה צפר בעיניי גם מישהו שיוצא להליכה עם הכלב ומקשיב לשחרור שישר מעליו. צפר זה לא חייב להיות מישהו שיושב 10 שעות בטירת צבי וסופר. אבל, ואותו דאטאבייס בעצם, שאנחנו נבנה לעצמנו, גורם בעצם לחלק גדול מהשלבים האלה, שהם שלבים מאוד מאוד מובנים, לקרות involuntary, IS זה נקרא, בעצם בלי שתרצו בכלל, אוקיי? ברגע שאנחנו יודעים, פחות או יותר, למה לצפות, על סמך עונות השנה לדוגמה, על סמך המקום שאליו אנחנו הולכים, כבר עשינו לעצמנו אלימינציה גדולה מאוד. תמיד צריך לשמור את ה... גם בגלל שאנחנו בישראל וגם בגלל שבצפרות אף יום הוא לא אותו דבר כמו יום האתמול, וביקור בהפרש של כמה דקות יכול להיות שונה לאין ארוך, תמיד צריך לשמור איזשהו מרחב חשיבה פתוחה להפתעות, במיוחד בישראל כי יש פה הרבה הפתעות, אבל אם אנחנו נדע לאן אנחנו יוצאים על סמך עונת השנה, כבר סיננתם חלק גדול מהאפשרויות שיכלו לסבך אתכם, אוקיי? האתר שאליו אתם הולכים, כנל. ואז כל הגישה שלכם הרבה הרבה יותר פשוטה. ראיתם דורס. אני ממליץ ללכת על סמך הסיפור הזה. קודם כל תגידו לעצמכם גודל ומבנה. אוקיי? האם אני מסתכל פה על דורס קטן, האם אני מסתכל פה על דורס בינוני, או האם אני מסתכל פה על דורס גדול. יש כמובן מקום לאינטרפרטציה אישית, כל אחד גדול זה בעיניו משהו אחד וקטן זה בעיניו משהו אחר, אבל שוב, קריאה פתוחה, קצת לקרוא ספרים, קצת לפתוח מגדיר פעם פעמיים, אנחנו מבינים פחות או יותר במה מדובר, בגדול, בינוני וקטן. זה השלב הראשון. אנחנו רוצים להבין לאיזה קבוצה של ציפורים אנחנו רוצים לשייך את הציפור שאליה אנחנו מסתכלים. הלאה, דינמיקה תעופה ואופן החזקת הכנף. יש ציפורים שעל סמך זה אתם תכריעו. אוקיי? ישנם מינים שאתם לא צריכים לראות ניצוי בכלל. תראו צללית במרחק של 2 קילומטר בטלסקופ, תדעו מה זה, בגלל שתדעו איך היא מחזיקה את הכנף ומה דינמיקת התעופה שלה. וזה עד כדי כך, אוקיי? רק בשלב השלישי, אני קורא לזה תמרורים בניצוי, אוקיי? דברים שמאוד מאוד בולטים לעין. זה גם, שוב, ברגע שהדאטאבייס שלכם מקויל וטעון ברמה מסוימת, שלושת השלבים האלה יעשו אוטומטית, בלי שבכלל אתם תצטרכו לחשוב. אוקיי? לא, זה קורה, בלי שתרצו. אם הוא לא טעון, אתם בבעיה. אבל גם בשביל למלא את הדאטאבייס צריך לצאת, אוקיי? צריך להתחיל איפשהו. שני השלבים האחרונים, זה בעצם משהו שנעשה רק לאחר תהליך חשיבה שלנו, אנחנו נגיע לזה טיפה בהמשך. אוקיי? זו תמונה שאני מאוד אוהב מאלת, זה חבר שלי צפר אמריקאי, עורך של עיתון צפרות מאוד מאוד גדול, הוא בא לאלת, יצאנו ממלון אגמים, חיכינו לאוטובוסים שיגיעו, היה ציר נדידה בשמיים, הבן אדם פשוט, הם עמדו ככה ורעירו, אפילו לא הרימו משקפת, זה... בקיצור, צול השדה, כמו שאמרתי, כל הספרים, מחשב, הרצאות, הכל טוב ויפה, אבל זה רק דאטאבייס, זה לא תכלס, זה לא יעזור לכם. ברוך השם בארץ יש לא מעט מדריכים טובים, אוקיי? לא מעט דרכים לחבור לאנשים. זה יותר טוב בהפקה מבהדרכה. אתם מכירים אותו, את הבחור הקטן הזה? ממש קטן. זה רן בנקר, אוקיי? את המשוגע מהצפון אנחנו מכירים? את ליאור כסלב? אוקיי? וזה אני גם מדריך קצת. בקיצור, כנסו לאינטרנט, יש לא מעט קבוצות, לא מעט פעילויות היום, יש מי שיקח אתכם ויוציא אתכם לראות ציפורים. אפילו רק בשביל, אתם יודעים, לתת לכם שנה-שנתיים של כיוון לאן ללכת ומה לעשות, ואז תפרסו כנפיים. הגישה שאנחנו נדבר עליה נקראת The Holistic Approach to Birding. זה איזשהו קו שתופס בארצות הברית ובאירופה בשנים האחרונות. יש שקוראים לזה Birding by Impression, יש שקוראים לזה The Holistic Approach. זה מה שפתחתי קודם לנושא של הירידה לפרטי הנוצה, אוקיי? יש ציפורים שצריך את זה. אבל שוב, התהליך ההוליסטי אומר What you see is what you get. תכף אני ארחיב על זה, ואנחנו נלמד להכיר מונח שמי שמכיר אותי קצת מכיר אותו טוב, ג'יז, אוקיי? ג'יז
זה מונח שבעצם נלקח מהז'רגון של הצבא האמריקאי. במקור זה G-I-S-S, General Impression of Size and Shape. אוקיי? חזות כללית של צורה וגודל. אוקיי? בעידן הצפרות קוראים לזה G's, כותבים את זה אחרת, J-I-Z-Z, והכוונה היא בדיוק זה. כשאנחנו נוסעים על כביש 6, אוקיי? נוסעים בחורף או בעונות הנדידה על כביש 6. לא משנה מאיפה, אתה נוסע על 120, 130, אסור, כביש 6, 100, אוקיי? 110, זה. אתה נוסע, אתה רואה את הדבר הזה עומד בצד הדרך. אין לך שום סיכוי לראות ניצוי. ולא תספרו לי סיפורים, ראינו שזה זה, והשרשקף כן מנוצה, והחיסוף עברות הוא כזה, וצבע העין הוא כהה, אז זה צעיר ולא בוא. אוקיי, זה הכל חרטה. מה שאתם יודעים שזה דורס בגודל בינוני, שאוהב לעמוד על עמודים בצד הדרך, ובעונה הזאת יש פה עקבים. אוקיי? אתם לא צריכים לראות נוצה אפילו. אתם לא צריכים אפילו להפנות את המבט. ראיתם אותו שם? זיהיתם אותו כבר. אוקיי? זה הדאטאבייס שלכם עובד, וכל מה שראיתם זה את הג'יז של הציפור. The general impression of size and shape. במקרה הזה, זה עקב מזרחי, לא עקב חורף הקלאסי שאנחנו רואים בחורף לאורך כביש 6. זה כל עניין העקב מזרחי, עקב חורף ודומיהם, בפעם הבאה. אוקיי. כשאנחנו רואים את הדבר הזה, מה אנחנו רואים? קודם כל, גודל. קטן, בינוני או גדול? אוקיי, אתם רואים כבר בחדר הזה שיש בו, לא יודע, 85 אנשים, כבר יש לנו כמה אנשים, שוב, עניין הגודל, אני יודע, אנחנו, תראו, אני לא מרגיש בנוח לדבר על ענייני גודל, וכל אחד, אתם יודעים, כל אחד יעשה עם זה מה שהוא רוצה. אבל, הציפור הזאת, מה זה, דרך אגב? נכון, נץ מצוי, והוא באמת קטן, אוקיי? גם אם אנחנו מאוד מאוד נתאמץ, אפשר לראות, תראו את הגודל של המקור. אתם רואים? אתם רואים את הפרופורציות של הציפור. אין לה מספיק מקום שזה יהיה ארוך, שזה יהיה ציפור גדולה, אוקיי? אבל שוב, זה עניין שנתון לאימון, ובתמונה זה תמיד הרבה הרבה יותר קשה מאשר בשדה. אבל מעבר לגודל, אנחנו רואים פה משהו מעניין, את היחס כנף זנב, אוקיי? יחס כנף זנב זה משהו שמאוד מאוד עוזר לנו, כל נושא הצללית. זה נושא בפני עצמו, אבל היחס של הכנף והזנב, במקרה הזה, כשאני אומר יחס כנף-זנב, זה לא רק אורך הכנף לעומת אורך הזנב, אלא גם המבנה, אוקיי? רוחב הכנף וכל היחס שנוצר בעצם מהצורה של הכנף לעומת צורת הזנב. אצל ניצים בכלל ואצל נץ מצוי בפרט, אוקיי? היחס הוא ממש צלב, אוקיי? הזנב הוא ארוך, הכנף היא רחבה בבסיסה, אבל הצורה היא מאוד מאוד צלבית, אוקיי? זה הכוונה ביחס כנף זנב. ואז אנחנו מגיעים לחבר שלו, או בן דוד שלו, אוקיי? מי זה? שוב, בז אדום, זכר. הציפור באותו גודל בדיוק כמו נץ מצוי, אוקיי? אבל גם אופן החזקת הכנף ודינמיקה התעופה שונה, אבל עוד לפני זה, היחס של הכנף והזנב שונה מאוד, אוקיי? הזנב הרבה יותר קצר ועווה, אוקיי? והכנף מאוד מאוד אחידה ברוחב שלה. מה שיוצר צלב, אבל הרבה יותר מתון. לא חד צלב מלטזי כמו שצריך, אלא ממש היחסים פה הם מאוד מאוד ברורים. זה כבר דורס יותר גדול, בינוני. אתם יודעים מה זה, נכון? נכון, הקו מזרחי. עקבים, יש להם את המסגרת הדיאגנוסטית הזאת לכנף, מה שנקרא פה שפת זרימה, ובחלק הקדמי שפת תקיפה, אוקיי? עקבים, יש להם את המסגרת הזאת לכל הכנף. זה כל משפחת הבוטאוז, בעברית עקבים, אבל גם בעולם החדש קוראים להם הוקס, אבל הם גם עקבים. מה שהם קוראים כל ה-red tail hawk ו-red shouldered hawk וכל אלה, הם כולם כמעט בוטאוז. הם בעצם קרובי משפחה של החבר'ה האלה. הקו מזרחי, המבנה שלו הוא מעניין. אתם רואים, אתם יכולים להקביל אותו לבז, אוקיי? הכנף שלו רחבה, והזנב גם יחסית קצר ורבוע, אוקיי? יש לו צורה של ראש מאוד מאוד רחב. אתם רואים, נראה כאילו ש... קוראים לזה heavy set.
פשוט מאוד ראש רחב וכבד, הצורה שלו היא די ייחודית. אבל זה מביא אותנו, יש לנו את הגודל, אמרנו זה גודל בינוני, סבבה, זה יכול להיות א', ב', ג', המבנה שלו נראה לי מתאים לא', ב', ג', מבנה וצורה, אבל במקרה שלו, תמורי הניצוי מנפנפים דגלים, אוקיי? אתה מיד רואה את החלונות הלבנים, אתה מיד רואה את שפת הזרימה השחורה הזאת שמקיפה את כל הכנף, ואתה יכול לרדת לרזולוציה נוספת. במקרה הזה אין צורך, מעט מאוד סהרון בחזה וצבעים כלליים ג'ינג'יים חומים. באביב זה יכול להיות אך ורק הקו מזרחי, אוקיי? הקו מזרחי נחשב פעם לתת מין של הקו חורף, אוקיי? היום אנחנו יודעים שהקו חורף זה מין בפני עצמו, הקו מזרחי זה מין בפני עצמו, הקו מזרחי דוגר בערבות אסיה וחורף מדרום לישראל, כל האוכלוסייה שלו נודדת דרכנו וחורפת באפריקה, בעוד הקווים האירופיים, הקו חורף, בכלל חלק קטן מאוד מהאוכלוסייה נודד דרומה מאיתנו. הרבה מאוד חורפים פה, הרבה מאוד חורפים בדרום אירופה, חלק חורפים מצפון לסהרה, אבל זה חלק קטן מאוד. בקיצור, שני מינים שונים, שני מקומות שונים. זה עוד משהו שב-20 שנה האחרונות בעצם הצליחו להוכיח. יש לנו פה דורס בגודל דומה, אוקיי? שבגלל שרואים את הראש שלו זה מאוד מאוד קל, אוקיי? זה זרון סוף. זרון סוף, התמונה הספציפית הזאת, קודם כל מישהו יכול להגיד לי מה זה, זכר, נקבה, בוגר, צעיר? למה? אוקיי, למה זה לא זכר צעיר? אני לא אמרתי שטעית, כאילו, אני רק שואל. טוב, אז קודם כל זה באמת נקבה, אבל זה נקבה צעירה. אוקיי? אצל נקבות בוגרות, גם השכמות היו ג'ינג'יות. שפת התקיפה. אוקיי? ויתרה מכך, אצל זרעונים אפשר לדעת את הזוויג, אחרי חצי שנה מאז שהם פרחו מהקן, צבע העין של הזכרים לבן, צבע העין של הנקבות שחור. אוקיי? אז זאת אנחנו יודעים שזה פרט צעיר, ויודעים שזה נקבה על סמך האישון. אבל, היה הרבה יותר קל לדעת שזה זרעון, אם היינו רואים אותו בצורה הזרעונית הקלאסית. אוקיי? זרעונים נוטים להחזיק את הכנף בזווית יחסית גבוהה, אוקיי? ובעצם חלק גדול מהיום שלהם הם מעבירים ככה. הם צדים, עפים לאורך תעלות, לאורך חישות קנים, בצורה כזאת. בעצם מסתכלים למטה ושולטים בתעופה שלהם בצורה אבסולוטית. וזה דוגמה קלאסית לציפור, שאם אתה מסתכל עליה head on, מרחוק, מהגב, מזווית מסוימת, שאתה לא יכול לראות פרטי ניצוי, החזקת הכנף של זרעון וזרעון סוף במיוחד, היא מאוד מאוד ייחודית, וזה מה שאנחנו קוראים לו סימן תומך, אוקיי? ולא סימן חותך. אנחנו נדבר על זה גם בהמשך, יש סדרה שלמה של סימנים תומכים וסימנים חותכים. אבל יש מעין נוסחה כזאת שכש-X סימנים תומכים מתחברים, אז יש להניח שאתה צודק, אוקיי? אוקיי, ואז אנחנו רואים זרעון אחר שמחזיק את עצמו באותה צורה, אוקיי? אבל זה בפירוש לא זרעון סוף, נכון? נשאר לנו שלוש אפשרויות, אוקיי? פס, שדות או תחול. אני אוסיף לכם רמז, זה צולם בסוף אוקטובר בעמק בית שאן. אוקיי? אז בוא נגיד מה זה לא יכול להיות. לא, יכול להיות, למה לא? בהחלט יכול להיות. זה לא יכול להיות זרעון תחול. קודם כל. אין זרעונים תחולים לפני השבוע הראשון של נובמבר. ומי שיגיד לכם אחרת, מחרטט. אוקיי, אחד פה, אחד שם, אפשר לקבל. לפני הימים הראשונים של נובמבר, זרעונים תחולים כמעט לא מגיעים לפה. אוקיי? וזה משאיר אותנו עם זרעון שדות או זרעון פס, שבז'רגון של סקרי הנדידה, זרעון פס שדות, אוקיי? זה מין שבהרבה מאוד מקרים משאירים אותו בתור זרעון פס שדות. פשוט כי זה מאוד מאוד קשה, אלא אם כן יודעים על מה להסתכל, אוקיי? אז פה, למה, מישהו רוצה לנחש מה זה ולמה? זרעון פס. יפה, זרעון פס, למה? כי אין קולר. יש קולר. אתה רואה? קודם כל, עניין, אנחנו מדברים פה על באמת אחת הסוגיות היותר מורכבות בזיהוי דורסים, צעירים של זרעונים, אוקיי?
יש כמה דרכים לגשת לזה. בשורה התחתונה, באמת זה זרון פס ולא זרון שדות. נושא העין, התמונה הזאת לא סופר חדה ונראית עוד יותר גרוע שם מאשר איך שהיא אמורה להיראות. אבל גם זרון פס וגם זרון שדות יכולים להראות קולר, אוקיי? ברמה כזאת או אחרת. בדרך כלל זרוני שדות, הקולר מודגש הרבה יותר. אבל יש פה דברים מאוד מאוד בולטים אחרים. קודם כל, תראו כמה המון לבן יש לו במשקפיים. אתם רואים את זה? זה אפילו מתמונה רחוקה יחסית, שתי הנקודות הלבנות האלה, זה משהו שהוא מאוד מאוד בולט. אצל זרוני פס צעירים זה מאוד מאוד בולט. וזה עוד יותר בולט כי הלחי שלהם כהה. אוקיי? זה נשמע כמו ירידה לרזולוציה מאוד מאוד גבוהה, אבל אם תשימו משקפת על זרון כזה שדואה, אותם ספקטקלס, אותם משקפיים לבנים, יקפצו עליכם. אצל זרון שדות הם כמעט בלתי נראים, הם מתחת לעין. זה סימן אחד שעוזר. יש פה עוד סימנים נוספים, אבל אני אעצור פה. בכל מקרה, אתם יכולים על פי התאריך כבר לשלול את אחד מהמינים הבעייתיים, ואז בעזרת מבנה במקרה הזה וירידה לפרטים מסוימים בניצוי, תוכלו לדעת במה מדובר. סוף אוקטובר זה גם בערך תקופת השיא של זרונים בעמקי המזרח, של זרוני פס. אוקיי? אפשר ללכת ולראות שמה 30-40 בבוקר. אבל זה שוב, זרונים זה פשוט ניסיון, ניסיון, ניסיון. אוקיי? יש לנו עוד דורס בגודל בינוני שהוא די קל. אוקיי. נכון? שלח. זה דוגמה קלאסית למשהו שבולט מכל הצורות, אוקיי? הוא ייחודי, נכון. גם המבנה שלו מיוחד עם הכנף השבורה הזאת. גם המשקפת, כמובן. אתם יודעים למה יש לו משקפת, נכון? התלמידים שלי יודעים למה יש לו משקפת. נכון, בדיוק. הוא משהו שנפוץ אצל חנקנים, שרקרקים. ומינים אחרים שצדים כנגד או להסתכל על שמיים בהירים או להסתכל על מים שמחזירים בוהק, אז כמו ששחקני הפוטבול בארצות הברית מורחים את השחור מתחת לעיניים, כשהם מסתכלים לזרקורים בשביל לזרוק כדור או לתפוס כדור, השחור הזה ממזער בוהק, הטבע עושה את זה בילטין. שרקרקים, חנקנים, כל מי שבעצם צד דברים מעופפים וצריך להסתכל על שמיים בהירים מאוד, או במקרה של שלח להסתכל למים שמחזירים בוהק, פתרו להם את העניין הזה עם המסכה השחורה. אוקיי, ואז אנחנו מגיעים לדורס, שמה הגודל שלו? יפה מאוד. כבר רוב החדר צודק, בינוני, אוקיי? ואז אנחנו אומרים לעצמנו, על מה לעזאזל אני מסתכל פה. אוקיי? יפה מאוד. אז הילדים הורסים לנו את כל הכיף. כמו שצריך, אני הייתי בדיוק ככה. עונה הרבה, טועה הרבה, אבל העיקר המוטיבציה. זה טוב. רק ככה לומדים. עית גמד, עית גמדי כהה זה באמת אחד המינים שמבלבלים הרבה מאוד אנשים. כי עית גמדי בהיר הוא הרי כל כך בולט עם הניצוי השחור לבן שלו, ופה אתה מסתכל על משהו שברוב המקרים לא רואים בצורה כל כך בולטת ונוחה, ובטח לא בפריז. אלא אתה רואה משהו שדואה מעליך עם כנפיים רבועות יחסית, אתם רואים שיש לו ניצוי, יש לו עצבוע מה שנקרא, אבל העצבוע שלו מתון יחסית, אוקיי? זה יכול להיות זרון בתנאים מסוימים, זה יכול להיות דיה בתנאים מסוימים, זה יכול להיות עקב בתנאים מסוימים, זה יכול להיות כל מיני דברים. המבנה של עית גמד הוא מאוד מאוד חשוב וייחודי, אוקיי? הוא היחיד שיש לו את אותה כנף רבועה blunt edges עם קצוות כתומים, כתומים קוף-טט, כתום. זה מבנה מאוד מאוד ייחודי, וברגע שצופים בו קצת, אז יש גם תמרורי ניצוי, שבמקרה שלו אותם תמרורים גם קוראים להם אורות נחיתה. יש לו בשני צידי הצוואר כתמים לבנים בולטים מאוד, נכון? ואפילו רואים את זה טיפה פה. וברגע שהוא טיפה שובר, אז אתה רואה את שתי האורות האלה, זה כמו פנסים, אתה יודע שזה עית גמדי כהה, וגם כל החלקים העליונים שלו, יש לו וי לבן מאוד מאוד ייחודי. בקיצור, זה דורס שאם מכירים אותו והדאטאבייס טעון ואתה יודע לצפות לו, אז זה לא מסובך לזהות. יש לו מבנה של עית פשוט במקובץ. אוקיי, מה אנחנו רואים פה?
קודם כל גודל. גדול. גדול אחוז שילינג, אוקיי? אחד היותר גדולים. אני לא עונה כן לא לסתם. אם מישהו רוצה לנסות לזהות, תגידו למה. למה האצלעים? נכון שבזווית הזאת, במיוחד הכנף הזאת, רואים את הצורת משות הזאת שיכולה לאפיין האצלעים, אבל במקרה הזה זה לא. האצלעים צעיר היה מראה הרבה מאוד לבן בתת כנף ובתת זנב, ובוגר היה מראה ראש זהוב מאוד וניצוי כהה עוד יותר. אוקיי? למה עית שמש? קודם כל תלך עם התחושות בטן שלך, אל תעצור את עצמך. מזכיר לך עית ערבות, למה? למה עצרת שם? למה זה רק מזכיר לך עית ערבות? נו, אז למה אתה חופר הלאה? אולי זה זה ואולי זה משהו אחר. אם אתה, ברוב המקרים תחושת הבטן שלך נכונה, אוקיי? אני לא מכיר אותך טוב, אבל אני ברוב המקרים תחושות הבטן שלנו נכונות, אוקיי? במקרה הזה זה עית ערבות בוגר. זה ניצוי שרואים כמעט רק באביב, ולכן יחסית לא מוכר, אוקיי? עית ערבות בוגר, קודם כל תראו איזה מקור מפלצת, שתראו את מפתח הפה, שבתמונה הזאת רואים את זה טוב, אוקיי? עית ערבות, המקור, המפתח הפה שלו מגיע עד העין, תראו. יש לו פה ענק, אוקיי? אז אמנם זה נשמע כמו משהו שוב, הזוי, פרט מאוד מאוד קליני, אבל תפתחו תמונות של עיתי ערבות, בכל תמונה כמעט אפשר לראות את הגודל המאוד מאוד גדול הזה של מפתח המקור, אוקיי? ואז אנחנו אומרים, יש לנו פה עית שהוא אחד הגדולים. אם הייתי אומר לכם, צולם ב-26 בפברואר בערי אילת, הייתם מיד יודעים במה מדובר, אוקיי? עיתי ערבות, עית ערבות בוגר, שני כתמים כהים בפרק היד, אוקיי? אבל בלי הפסיק. חסר הפסיק שאנחנו מכירים מהעיתים האחרים. מעית צפרדעים ומעית חורש, כפול או בודד, אוקיי? והכתם הזה הוא מאוד מאוד בולט. החדות של התמונה לא מאוד טובה, אבל אפשר לראות ברינג, בעצם העית הזה מפוספס על כל עברות היד הפנימיות, אוקיי? והעצבוע שלו, אוקיי? יש לו עצבוע בולט מאוד, אבל האצבעות שלו לא ארוכות, כמו אצל עיתי צפרדעים או עית שמש. אוקיי, זה פרט למשל שרק בשנים האחרונות מחקרים הראו שסטטיסטית האורך של עברות היד יותר קצרות, ואם מסתכלים על תמונות אתה רואה בפירוש שהכנף רחבה, אבל לא מעוצבעת יפה כמו אצל עיתי צפרדעים שהם קצת קטנים יותר. אוקיי? אז זה עית ערבות. עית ערבות בוגר הוא ציפור לא קלה לזיהוי. אוקיי. משהו שאני חושב שזה כבר, אתה יודע, זה גם צילום, אתה יודע, זה באותה שנייה, אבל העית הזה טיפה פונה, אפשר לראות שהוא נותן חצי תפנית. דרך אגב, אמרנו על העיתים האחרים, עיתי צפרדעים, חוץ מניצוי בוגר, היה מראה שריד לפחות של לבן בתת זנב, אוקיי? העית חורש בכלל לא נראה דומה, בקיצור. יש הרבה מאוד הבדלים. בין עית חורש בוגר לבין עיתי ערבות בוגרים. אנחנו לא רואים הרבה עיתים בוגרים בישראל נקודה. אוקיי? א', בגלל שכנראה אין הרבה. כמעט כל המינים של העיתים הגדולים נמצאים בבעיות כאלה ואחרות. עית ערבות, יש את הסיפור הקלאסי שהספירות באילת בעצם, ספירות של עיתי ערבות בערי אילת בשנות ה-80, הם בעצם נתנו את הטריגר הראשון להתרסקות של האוכלוסייה בצ'רנוביל. אוקיי? ראו שהמספרים פה צנחו, שנה ועוד שנה, עשו אחד ועוד אחד, טה-טה-טה-טה-טה, הבינו שהעית ערבות כינן מאוד, לב האוכלוסייה היה צ'רנוביל, והאוכלוסייה חטפה חזק. גם עיתי צפרדעים דרך אגב, הם חזרו, המצב שם כנראה כבר יותר טוב, אבל בגלל ספירות באילת בשנות ה-80, הסיקו את המסקנה הזאת, שוב, הנה עוד דוגמה לעבודה שנעשית פה, ומשליחה על אזורי הכינון. ואז אנחנו נתקלים במשהו אחר לגמרי. אוקיי? מה זה? אתה ראית פעם זה רון סוף זכר כזה? שוב, אני לא אומר שאתה טועה, אבל... בקיצור, אכן,
אחד, משהו כמו אחד מתוך 20 סכרים של זרעון סוף, הוא מופע כהה, אוקיי? בנדידה אנחנו רואים מעט, אבל יש כמה וכמה שחורפים בעמק בית שאן אחד, ובחול אחריו שנה שעברה אחד. זה מאוד מאוד מעניין. אתם רואים שזה זכר, שוב, תראו את העין הזאת, עין של זכר. יש לו קצת את ה... אתם רואים את הבסיס של העברות, יש לו כן את הפאנל הכסוף הזה, והעל שט שלו כסוף, אבל זה בלי ספק אחד הדורסים הכי מדהימים, כלומר, גם המופע הזה, וגם הנדירות שלו, לא יודעים בכלל מאיפה הם, לא יודעים אם זה משהו שהוא רק, רק פיגמנטציה, או שזה בעצם אולי איזושהי אוכלוסייה. בקיצור, מעט מאוד רואים אותם. זה צילמנו בכמהין, זה פרט שחרף בנגב המערבי לפני כמה שנים. ואני ראיתי אחד כזה בעמק בית שאן לפני כמה ימים, אז מי שהולך שם ללינה של הזרעונים, יש לינה יפה מאוד בבריכות של מעוז חיים. מי שמכיר, אם נוסעים לכיוון גשר שייח חוסיין, אז ממש לפני שמגיעים לגשר שייח חוסיין עצמו, הקומפלקס בריכות האחרון מצד שמאל, בעצם מצפון לכביש, עולים למעלה וצופים בעצם על הקנים שנמצאים מעבר לגבול הירדני, ואפשר לראות שם גם 150 זרעונים מגיעים ללינה. זה מאוד מרשים. הרוב זרעוני סוף, אבל רואים גם את שני המינים האחרים. בחורף. מה אנחנו רואים פה? נכון. המטרה של התמונה הזאת, ואחרי הסשן הקצר הזה אנחנו נעשה הפסקה של 2-3 דקות. מה אנחנו רואים פה בתמונה? כל הכבוד, אוקיי? יש פה עיץ צפרדעים בוגר, יפה, כבד גוף, אוקיי? אבל לפעמים אנחנו צריכים טיפה לעשות זום אאוט על התמונה שאנחנו מסתכלים עליה. טוב? ואם אנחנו עושים זום אאוט קצת יותר, אז אנחנו רואים שהאגור הזה הוא מלא חן. יפה, גנבת לי את הפאנץ'. זה, שוב, דוגמה, זה משהו שצפר אנגלי שהסתובבתי איתו בצעירותי בעצם לימד אותי לעשות. כשאנחנו באים לצפר, ובמיוחד שאנחנו, אפשר להקביל את זה לזרם של דורסים שעובר מעל הראש, אפשר להקביל את זה לסריקה של שטח כמו בחולה למשל, שבאמת בכל רגע נתון יכול לקרות משהו. אז כשאנחנו למשל סורקים גדה של בריכה או סורקים שדה ועוברים ציפור ציפור, לפעמים שווה שנייה לעצור, להוריד את המשקפת ולהסתכל על התמונה הכללית יותר. זה נשמע מופשט ומוזר, אבל אתם לא מאמינים בכמה פעמים כשאני בשדה עם קבוצות ואנחנו מסתכלים על משהו מאוד מאוד ספציפי. אם אתה עוצר שנייה וסורק מסביב ועושה את ההקשרים, אז התמונה לפעמים מקבלת כיוון אחר לגמרי. להקה של חופמאים, לפעמים אנחנו סורקים אותם ואנחנו לא רואים שבחלק מהלהקה נכנסת לדריכות, ואז הדריכות הזאת יכולה להסביר לנו שבז שחור עכשיו יורד מההרים מעל קילומטר 20 לצוד חופמאים. אוקיי? לפעמים אותה צעד שנייה אחורה ולא לחפור ולהיות ממוקדים אך ורק על צבע הרגליים או על הדגל של השרשיר, או על אורך העברות, לפעמים דווקא כשהדברים נראים מורכבים וזה שווה לעצור ולהרחיב טיפה את היריעה. וזה דוגמה נחמדה, לקח כמה שניות עד שמישהו אמר זה אגור חן. דורס. חיוויהי. דרך אגב, אני אנצל שנייה את זה להראות לכם, מי ששאל עוד רגע. קודם כל, ספר, שאלו אותי על הספר הכי טוב לדורסים. הספר הכי טוב שיש, אוקיי, זה The Raptors of Europe and the Middle East של דיק פורסמן. אוקיי, דיק פורסמן הוא גורו דורסים גדול. הספר הזה, מה שטוב בו, קודם כל שהוא פייפרבק, אפילו שהוא כבד, אבל הספר הזה בעצם נותן לך את כל מה שאתה צריך. כל מין ומין, את כל הניצויים. ממש, כאילו כל ניצוי וגם חלק גדול על הטקסט, חלק מזה כבד, אבל לדעתי זה ספר חובה לכל צפר, אוקיי? יש גם פורמט גדול מהודר, אבל זה... הספר של זיהוי דורסים בתעופה הוא ספר לא רע בכלל. אנחנו יודעים היום שחלק ממנו פחות מעודכן וזה, אבל לספר למתחילים הוא בכלל לא רע.
יש חיסרון גדול בזה שהתמונות בשחור לבן. לא, נכון, נכון, בנושא של, הוא גם, הוא בנוי, זה ספר לא רע בכלל, כלומר, בכל קנה מידה. היום, באמת, אנחנו ממליצים על הספר של פורסמן, גם משהו כמו חצי מהצילומים פה צולמו בישראל. הוא דיק מגיע כמעט בכל שנה. שוב, כי ישראל המקום הכי טוב לצלם מיתי שמש בחורף, המקום הכי טוב לצלם מיתי חורש בנדידה, והמקום הכי טוב לצלם מיתי ערבות באביב, וכו וכו וכו. ובגלל זה, כל המי ומי, מגיעים לפה באופן תדיר. אוקיי, חיוויאי, אני פשוט אוהב את התמונה הזאת, כי הוא מראה איך חיוויאי מחזיק את הכנף שלו בצורה מאוד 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 אופקית וישרה. אוקיי? רוב העיתים מחזיקים את הכנף שלהם בצורה אופקית, עניין העצבוע משתנה, אוקיי? ההחזקה של הרמה של קצות הכנף, אבל זה דוגמה יפה לראות איך עית גדול מרשים. מחזיק את הכנף בצורה אופקית לחלוטין. אצל חיוויאי כמובן הניצוי פותר לך כל התלבטות במהירות מאוד מאוד גדולה. כנ"ל לגבי הרחם, אוקיי, שוב ניצוי בולט, אבל עוד לפני הניצוי המבנה הזה, הזנב היתדי הזה, מאוד מאוד בולט, וגם צורת הראש וצבע הראש. קיצור, כמו שאמרתי, התברכנו בארץ עם מגוון עצום של דורסים. חשוב מאוד להיכנס לפרופורציות. דיברנו על היחסים, אוקיי? מה זה? כולנו מסכימים שהוא גדול, נכון? מאוד דומה, אך עם זאת. לא, לא, ממש לא. זרקו פה את התשובה הנכונה. נכון, זה עית שמש בוגר, אוקיי? עית שמש בוגר, יש ניגוד מאוד מאוד חריף בין חלקים כהים כהים מאוד מלמטה, וראש בצבע זהוב, אוקיי? כמעט כמו אצל עית זהוב, זה באמת זהוב כל הסיפור הזה, אוקיי? התמונה הזאת אני אוהב כי היא מראה כמה רחבה הכנף וכמה הזנב שלו קצר. אוקיי? הזנב שלו, היחס הזה, הוא, זה שוב, משהו שלא מתקבל הרבה פעמים כשמסתכלים על עית שמש בתור סימן זיהוי, אבל זה משפיע על כל הצורה שלו, צורת התעופה שלו, אופן החזקת הכנף, אותו פוט בלי, מה שנקרא, אותה בטן שמנמנה, אוקיי? הוא כבד גוף מאוד, כמעט לא רואים את זה אצל אף אחד מהעיתים הגדולים האחרים. ואם בשבריר שנייה אחרי זה, כשהכנפיים היו מורדות, הייתם רואים את סימן הזיהוי הכי קל לעית שמש בוגר, שזה וי לבן בולט מאוד על הגב, אוקיי? סימן וי שבולט למרחוק. אבל אנחנו רואים פה שוב איך פרופורציות תורמות, מבנה, ואז יורדים לרזולוציה של הניצוי, ובשניים שלושה שלבים אפשר לזהות בבטחה. זה אחת התמונות של תומאס. תומאס יש לו... אוקיי, זה מה? זה הבן שלו. זה הבן שלו. עית שמש צעיר. שוב, לא צריך להגיד הרבה, אין עוד דורס בצבע הזה. הניצוי הזה, לטעמי, מרשים הרבה יותר מהבוגר. אוקיי? לא, תראו כמה הוא כבד גוף. הוא עומד, תראו את הפיסוק ברגליים. הוא פשוט, הבטן משתפלת לו בין הרגליים, הוא פשוט ענק, כבד גוף, וזה מתבטא בהחזקה של כנפיים. הוא נראה כמו איזה בולי שאתה לא רוצה להתעסק איתו, בקיצור. גם הכנפיים השמוטות. גם העיניים האכזריות. כן, הזווית פה מדהימה של הצילום. הוא מסתכל, תומאס יושב במסתור, והוא שמע את השאטר, אז הוא כאילו מתמקד עליו. הם מאוד מאוד חששנים, גם במסתורים, זה עית שצדים אותו... באסיה לוקחים את הגוזלים ומשתמשים בהם לבזיירות דברים קיצוניים, לצייד של שואלים, כמו שהיו משתמשים בעיתי סלעים במונגוליה. וזה עית שמעטים מהם מגיעים לגיל של בוגר, אוקיי? יש להם ארבעה שלבי ניצוי, או אפילו חמישה שלבי ניצוי, תלוי גיל, ועיתי שמש בוגרים כמעט לא רואים. ושוב, ישראל והנגב המערבי בפרט,
זה אחד המקומות הכי טובים בעולם לראות ולצלם עין שמש בוגר. אוקיי? אפילו יותר טוב ממקומות הכינון שלו. מקום טוב נוסף זה האמירויות. הם חורפים במספרים יפים באמירויות. לא, זה דווקא מקום שאפשר להגיע למקומות מסוימים. מקווה לטוב. בזמן הזה באמת... זה אותו פרט, רק אף לכיוון ההפוך. פה רואים מאוד יפה את, את אותו עורף וראש זהובים, אוקיי? מה? כן, את המקור הקטן. יפה לראות איך העין שלהם הולכת ומתקהה עם הגיל. ראיתם את הצעיר, העין שלו צהובה חודרת, וזה הולך ומתעמם ככל שהציפור גדלה. שוב, פשוט הפרופורציות, תראו את החזה שלו, את הצוואר המוצק, חתיכת בהמה. בהמה נוספת, כן, בעצם העית הכי גדול שאנחנו רואים בישראל, איתם לבן זנב, צעיר. אוקיי, אתם רואים, הצעיר נראה אחרת לגמרי מהבוגר, יש פה כמה שלבי ניצוי. זה ציפור בשנתה השנייה, אוקיי? המטרה של התמונה הזאת, שוב, היא כשמגיעים לחילוף וגיול וזיהוי על פי רמת הנוצה, אז אצל דורסים סופרים אחרת, סופרים בעצם מעברת היד החיצונית כלפי פנים. זה שונה ממי שמטבע, יודע שאצל ציפורי שיר סופרים הפוך. וזהו, מקור מפלצתי, כנף רבועה כמעט כמו של הנשרים, עצבוע עמוק מאוד, זנב רחב, שמתחיל לקבל צבע לבן קצת. שוב, אחד הדברים היותר קלים לזיהוי, לצערנו אחד הדורסים שלא יישארו עוד הרבה שנים בישראל אם לא נתאמץ. נשרים, שוב, החזקת הכנף זה משהו מאוד מאוד חשוב, כנף סופר רחבה, מאוד מאוד גדולה, שיוצרת צורת S. אוקיי? ממש אפשר לראות אצל נשרים מסוימים את הקער הזה בשפת התקיפה, מה שבעצם יוצר צורה של S לכנף. אוקיי? זה משהו של נשרים של העולם הישן. אם רואים את הנשרונים, את הטורקי וולצ'ר והבלק וולצ'ר בארצות הברית, הם מחזיקים את הכנפיים שלהם ככה. כמו זרון, אבל עוד יותר קיצוני. בזווית כמעט... של 45 מעלות, ודועים ככה שעות ארוכות. נכון, יכולים להגיד בקול. שוב, עין צפרדעים בוגר. הציפור הזאת, אני אוהב את התמונה הזאת, כי קודם כל, עין צפרדעים, אתם יודעים, באנגלית, כן, זה בחולה, לזה עץ יבש ספציפי, כן. זה לא ההוא ליד הג'מוסים, אלא לא. יש לי פה הרבה תמונות של ההוא ליד הג'מוסים, זה לא הוא. זה בן דוד שלו. שוב, בוגר לגמרי. אתם יודעים, באנגלית קוראים להם Greater Spotted Eagle, אוקיי? הם נולדים, אז הם מאוד spotted, אוקיי? זה אותו מין, אבל טרי-טרי, אוקיי? היה בקן כמה חודשים קודם. זה צילמתי בחמדיה בחורף שעבר. זה ציפור מאותה שנה שבקעה בחורף שעבר. תראו כמה היא שחורה. ככל שהשנים מתקדמות, הם מאבדים את הנקודות, אוקיי? הם הכי נקודים בשנתם הראשונה והשנייה, ואז נשאר להם בעצם רק בשניוניות, ובסוף השנה הרביעית לחייהן הם מקבלים ניצוי בוגר. במקרה הזה זה פרט מאוד מאוד כהה, שחור. שברגע שהוא יתרומם, הוא מראה לנו בעצם, התת זנב הבהיר הזה, זה משהו שכל העיתי הצפרדעים הצעירים, זה מאוד מאוד בולט. ואנחנו רואים כמה זה זועק בניצוי הטרי, שתי הפסיקים. אוקיי, אני אוהב את התמונה הזאת, כי היא מאפשרת, גם רואים את ה... אנחנו ניכנס יותר לעומק תכף לעניין של עית חורש ועית צפרדעים, אבל עית חורש ועית צפרדעים זה קומפלקס שהוא לפעמים לא קל, אבל רואים פה יפה מאוד איך השוחחות כאות יותר מהעברות, וגם עוד פרטי ניצוי כאלה ואחרים.
אבל אתם רואים כמה הציפור הזאת נראית שונה מהציפור הבוגרת. מה אנחנו רואים פה? אוקיי. שני העיתים האלה הם בני אותו גיל בדיוק. אוקיי? לכן עית חורש משמאל ועית צפרדעים מימין. קודם כל רואים את ההבדל, אחד, יש כמה הבדלים קליניים, אבל בואו ניקח צעד אחורה. אוקיי? עזבו אתכם רגע לרדת לרמת הניצוי. תסתכלו על המבנה שלהם. קודם כל רוחב הכנף, יש איזה 20% לטובת הצפרדעון מימין. אוקיי? זה דבר ראשון. גם הזנב, גם, אמנם שוב, צריך לזכור שזנב פרוס או לא פרוס, זה משהו שצריך לקחת בחשבון, אבל תסתכלו על הראש גם. אוקיי? הראש של עית צפרדעים הרבה יותר בולט, הרבה יותר גדול. כאן זה קצת יותר קשה לראות בגלל הזווית, אבל תראו כמה הראש שלו קטנצ'יק. בקושי שובר את שפת התקיפה. גם המקור יותר קטן. כן, שוב, המפתחים זה עית צפרדעים לעומת עית חורש, המקור שלו הרבה הרבה יותר גדול. אפשר לראות את זה. אבל עוד לפני שאנחנו ירדנו לרמת הניצוי, כבר במבנה, אם אנחנו מסתכלים ורואים את זה יפה בהתרוממויות של עיתים בבן שמן, ככה בימים של סוף, נגיד סי עיתי הצפרדעים זה כמה ימים אחרי עיתי החורש, כלומר בערך בשישי, שביעי, שמיני באוקטובר, זה ימים שמתחילים לראות יותר עיתי צפרדעים ביחד עם העיתי חורש, ואפשר לראות בבן שמן, זה מקום טוב שרואים אותם מתרוממים יחד ודועים אחד ליד השני, אז זה מאוד מאוד בולט ההבדלים. וזה אפשר לרדת שוב לרזולוציה של פרטים נוספים, תספרו את מספר האצבעות אצלו ומספר האצבעות אצלו, אוקיי? זה משהו שרואים אצל עית חורש, האצבע השביעית מנוונת עד לא קיימת, אוקיי? מה שקוראים לו האצבע השביעית. אבל עוד לפני זה, הנושא של המבנה הוא סופר חשוב, אוקיי? עיתי חורש, אתם רואים, הכנף שלהם מאוד מאוד דקה, אני בכוונה לא יורד כרגע לרזולוציה של פרטי זיהוי עמוקים יותר, אלא דווקא מתמקד בנושא של המבנה. אפשר לראות אצל צפרדעון בשנה שנייה, התת זנב הלבן מאוד מאוד בולט, הוא מתחיל לאבד את זה, זה מתחיל להשתלב עם הצבע החום של הגוף. הפס הזה בולט רק עד אמצע הכנף, אתם רואים? הולך ונעלם ככל שאנחנו מגיעים. וזה שוב, זה משהו שהוא קליני, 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 ואם לא צילמת ככל הנראה לא תבחין בו בשדה. אוקיי, טוב לדעת שהסימנים האלה הם שם, אבל בוא נתעסק בסימנים שאנחנו רואים באמת, ולא בסימנים שמופיעים בספר כסימן חותך, ובטבע אתה מוצא את עצמך, רגע, זה כן, זה לא, זה שחור, זה לבן. זה כמו כל מי שאומר לי שהוא סופר את האצבע השישית של הים מצויצת, שהוא מזהה הים מצויצת. אוקיי? זה לא משהו שטכנית אנחנו יכולים לעשות, הגוף שלנו, אנחנו לא יכולים טכנית לשים לב לפרטים ברזולוציה הזאת, בלי לצלם. ככה שהרבה יותר חשוב להישען על דברים שאנחנו יודעים שהם סימנים חותכים, טובים ובטוחים, מאשר לחפש ברמת הנוצה איפה שאין. שוב, ניקח אתכם אחורה לקטע של קצת זום אאוט. מה אנחנו רואים פה? אוי, אוי, רגע, רגע, רגע. מישהו מרגיש בטוח להגיד מה יש פה? השמאלי הוא קל, כולנו יודעים מה זה, אוקיי? בוא נתעסק עם הימני. יש מישהו שרוצה לחלוק על דודו או חושב אחרת? אוקיי. לא, לא. קודם כל, עמק החולה באמת מאפשר לנו הזדמנות ללמוד הרבה מאוד פרטים שונים. פה יש שני עיתי צפרדעים. הציפור מימין, ציפור צעירה. הציפור משמאל, שנה גדולה יותר. אבל מה שמעניין בציפור משמאל, ולמה זה חלק מכם היה מאוסס, גם קודם כל הניקוד בולט הרבה פחות, אבל גם המבנה שלו נראה כזה די עדין. הוא אמנם עם המקור פתוח והכל, אבל הוא נראה די... בוגר, בוגר, בוגר.
לא, את יודעת שהם נראים אותו דבר בשנתם הראשונה וזה, אבל תכלס, הדבר היחיד שזה באמת יכול היה להיות זה עית חורש, צעיר, אבל עית חורש, יפה מאוד, יש לו כתם בצבע בז' בהיר בעורף, אוקיי? מאוד מאוד בולט, מה שפה אין. כך שמי שיכול היה לחשוב, כן, אפשר לרדת לרזולוציות נוספות. דווקא במקרה הזה, הג'יז, דווקא הג'יז של הציפור השמאלית, אם הייתי רואה את התמונה הזאת לבד, והיו, לא היו אומרים לי איפה ומתי. אנחנו מדברים על זה. השמאלי. אוקיי? כן. הוא נראה עדין יחסית לעית צפרדעים, בכל קנה מידה. גם בגלל הזווית שהוא מחזיק את עצמו, הוא נראה כאילו הוא רוצה לעשות רעש, אבל הוא בעצם די קטן. גם המקור שלו נראה יחסית עדין, הוא לא נראה הראש המסיבי, הטורף הזה. לא, זה באמת, זה עית צפרדעים, הוא פשוט כנראה פרט קטן יחסית, אולי זכר קטן. ואם זה היה עית חורש בגיל הזה, אז הוא היה מראה ניקוד דומה, אבל היה מראה כתם מאוד מאוד בולט בעורף. כתם בצבע קטמטם. נכון? בזה אין, שזה סימן נוסף לזה, שזה לא עית חורש, לכל מי שחשב שאולי זה כן. מישהו רוצה לנסות את כוחו בבייבי הזה? זה צולם בבן שמן בעונה שעברה. למה עית צפרדעים? קיצור, זה פרט קשה, קודם כל בגלל שזה פרט בשנה שלישית, הוא בשנה שלישית, והיתי צפרדעים בשנה שלישית, גם בעצם כשהוא יסיים להחליף, אתם רואים שהוא באמצע החלפה, אוקיי? עכשיו, זה הסיבה שהנוצה שלו, הזנב שלו נראה כמו שהוא נראה, זה מאוד יפה אבל לראות את הסימטריה, פי חמש, אתם רואים? זאתי גם פה חסרה. וממש רואים איך החילוף הוא סימטרי ויפה. פה, בגלל החילוף הזה, בעצם הוא איבד את צורת הכנף המרשימה שלו ואת צורת הזנב המרשימה שלו. אז נשארנו בעצם עם מקור מאוד מאוד מסיבי, ואין לנו ברירה אלא לרדת לסימני הניצוי, שזה באמת השוכחות הכהות יותר מהעברות, וכו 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 וכו. זה עית צפרדעים, וזה עית שאני בשדה, צילמתי אותו כי לא הייתי בטוח מהו, אוקיי? יש גם, אנחנו יודעים היום, ויש לנו שיחות ערות כל סתיו עם מר פורסמן ועם מומחים אחרים, יש היום בבירור היברידיזציה בין עיתי חורש לעיתי צפרדעים במזרח אירופה. אוקיי? וישנם פרטים שאנחנו רואים בנדידה, שאתה אומר לעצמך, what the hell am I looking at, כאילו. זה יכול להיות, זה מראה סימנים של זה וסימנים של זה, וגם המומחים הכי גדולים מוצאים את עצמם עם ציפורים שהם אומרים פשוט, אי אפשר לשייך את זה לכאן ואי אפשר לשייך את זה לכאן. ולצערנו, עיתי חורש כנראה בולעים את עיתי הצפרדעים, וכטיבן של החלאות, תמיד יהיה מין אחד שיצא מזה מורווח ומין אחר שיצא מזה מוחלש. זה קורה עכשיו דרך אגב גם עם זרעוני שדות וזרעוני פס. יש מחקרים עכשיו שרואים שבפינלנד ובמקומות נוספים מתחילים לראות היברידיזציה בין זרעוני פס לזרעוני שדות. כנראה, זה תמיד קשור למחסור של משהו. מי זה? קשה לראות את הפרטים, אבל לא צריך. נכון? לכו עם ה... זה עית חורש, לא רק הראש, הכנף ארוכה מאוד ואחידה, אתם רואים? יחסית לא רחבה. סברו אצבעות, שש וקצת, השביעית בטלה ב-60, אוקיי? עית חורש. שוב, קשה קצת לראות, אבל כן רואים את הפס, את הניקוד המאוד מאוד מסודר של עית חורש בשנתו השנייה, וזה בז' ולא לבן. הראש קצת מסובב, אבל רואים שזה ראש קטן, מקור קטן. שוב, זה קומפלקס של צול השדה, תסתכלו, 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 תסתכלו. זה לוקח זמן.
וזה בגלל שיש לנו אצל דורסים משהו מאוד מעניין שקוראים לו שונות, אוקיי? כאן קבוצה קטנטנה של הקווים מזרחיים באילת, אנחנו רואים שלושה מופעים שונים בחמש ציפורים, אוקיי? שונות. אותה שונות בולטת מאוד אצל היות, אוקיי? אתם רואים היות על אחת כמה וכמה בסתיו, ותכף נדבר על זה גם. מה שמביא אותנו בעצם לחלק האחרון שאני אתעסק איתו היום, שזה היות. ברוח הימים אלה, אנחנו בימי C של היות צרעים עכשיו, אוקיי? אצלנו בגזרה של הסקר עברו בימים האחרונים רק כמה עשרות, זה מצטבר לכמה מאות בודדות. חברים שלנו בגיאורגיה, בבטומי, כבר עומדים על 45,000, אני חושב. 45,000 היות שעברו אצלם בימים האחרונים, לוקח להם קצת יותר מ-48 שעות לעשות את הדרך. זה מאוד יפה שאנחנו יודעים מתי לחכות לגלים גדולים. זה בכלל שיתוף פעולה מאוד מעניין שאנחנו עושים איתם, עם החבר'ה של בטומי. היות בימים של סוף החודש, 28, 9, 30 ותחילת החודש הבא, כל יום כזה זה יום של 100,000. 70,000, 80,000, זה ימים גדולים מאוד, זה ימי שיא של היות. זה הזמן לנסוע עמק בית שאן, שעות אחר הצהריים. כן, הכי קל לראות אותם אחרי צהריים דווקא במזרח, כי הן נסחפות מזרחה. אתם יודעים, אצלנו הרוח היא מערבית השלטת, וכשהיום מתקדם, בערך בשעה 2, 3, הרוחות מתחילות להתחזק, וציר הנדידה של עמקי הצפון, העיות שעוברות באזור של אפולה, גיניגר, האזור הזה, בשתיים, שלוש מתחילות רוחות, ושעה אחרי זה הן כבר נודדות באזור בית שען והעמק. כלומר, הרוח פשוט לוקחת אותם חזק מאוד מזרחה. ו... בוודאי. וכפר קסם, תחילת שבוע הבא, לדעתי כל יום בתחילת שבוע הבא, 10-11 בבוקר, יהיה מוצף. אוקיי? מומלץ בחום. שוב, אנחנו נעלה את המפה, את המפת הגעה המסודרת לאתר. זה משתנה. בצפון בימים חמים, קילומטר, קילומטר 200, נקודות בטלסקופ. זה לא מאוד נעים. אבל דווקא בכפר קסם, דווקא בגזרה שלנו, יש איזה משהו עם המשטר רוחות שגורם להם כן לרדת נמוך יותר. ובשעות האחר הצהריים תמיד הן יורדות נמוך יותר. וגם בבן שמן יש לינות לא רעות של היות. החל מ, אתה יודע, עוד שבוע, משהו כזה, כבר שווה לבדוק. טוב, היית צרעים, זה דורס מדהים, מאוד מאוד מעניין. זה דורס היית צרעים, באנגלית honey buzzard. מה הוא אוכל, אתם יודעים? אוכל דבורים וחלות דבש. זה מה שהוא עושה, הוא בעצם ביערות אירופה מפרק חלות דבש ואוכל גם את הדבש, גם את, את הרימות וגם את הדבורים עצמן. המבנה שלו מאוד מיוחד, יש לו נחיר מוארך, שונה משאר הדורסים, כנראה בשביל למנוע משהו שקשור לעניין של הדבורים. וזה אחד הדורסים הכי מגוונים שיש מבחינת הניצוי. אוקיי? בישראל עוברות נספרות, סדר גודל של 400,000 כל שנה. יש להניח שעוברות 500,000. מאוד קל לפספס, אלפי היות, במיוחד על רקע של שמיים בהירים של סוף אוגוסט ותחילת ספטמבר. הפרטים האלה של מופע בהיר, זה פרט שהוא מאוד דיאגנוסטי, היות, רואים שזה קשור לעקבים, כי יש להם את המסגרת הזאת סביב הכנף. אבל מה שמייחד אותם זה שני הכתמים הקהים האלה בפרקי היד שמופיעים בצורה כזאת או אחרת כמעט בכל הניצועים. וגם הצורה שלהם, יש להם, קוראים לזה פיג'ן הד, ממש ראש של יונה, ראש קטן כזה, בולט החוצה, שהוא מאוד מאוד מיוחד. זה זכר מופע כהה, אוקיי? אנחנו מבדילים בין זכרים לנקבות על פי דגם זנב, אוקיי? אצל זכרים, דגם הזנב ואצל פרטים במופע כהה כמו זה, צריך לזכור שהפיגמנטציה הרבה יותר חזקה. אז אני מדבר על זה בהקשר של היה מזרחית או היה מצויצת, שזה מין נדיר מאוד שתכף אני אגע בו,
שמזהים אותו על פי דגם הזנב שלו, זה אחד הדברים שחשובים. אבל אצל היות זכרים כהים, אתם רואים פס עבה בתחילת הזנב, ועוד פס אחד או שניים מתחת לרגליים עם רווח לבן גדול מאוד. אוקיי? זה זכר של היה. אותו פס עבה, חלון לבן גדול ופס אחד או שניים קטנים. שוב, לא צריך לרדת לרזולוציה גדולה יותר. הצורה שלה מאוד מאוד מיוחדת, ואותו ראש, תראו כמה, איזה ראש של יונה. זה החלטי העניין הזה שם אותה עם הפס שחור בלבן הגדול ועוד שניים קטנים? מה זאת אומרת החלטי? מבחינת זה שזה זכר? כן. דגם זנב של היה זכר, זה פס עבה, רווח ופס אחד או שניים קטנים. בכל המופעים. אצל זכרים כהים, הפיגמנטציה מעצימה את זה. שפת הזרימה נראית עבה הרבה יותר, וגם הפס הזה נראה עבה יותר, מה שגורם להרבה מאוד אנשים לזהות זכרים כהים, כי היה מצויצת. אוקיי? היה מצויצת זה מין שבאנגלית קוראים לו Oriental או Crested Honey Buzzard. זה מין שבעצם יש לו שני תתי מינים, תת מין אחד יציב, שנמצא בתאילנד והודו, והוא לא נודד. ותת מין נוסף, שזה מה שאנחנו קוראים לו ה-Crested Honey Buzzard, אותה היה מצויצת, שיש לה אוכלוסייה נודדת, והיא מקננת כנראה במרכז אסיה ואף מערבה משם. יש אומרים מזרח קזחסטן אפילו. עכשיו, מתישהו בתחילת שנות ה-90, דיק פורסמן שוחח עם אדורם שירי חי, אז צפר שחי באילת באותם שנים וצילם היות, והוא אמר לו שהוא היה בקזחסטן והוא ראה 130 פרטים של היה מצויצת נודדים ביחד עם היוצרים. והם השתעשו ברעיון שהן עוברות גם בישראל. הבעיה שהנדידה של היות בישראל, במיוחד בערי אילת באביב, זה משהו שהוא אינטנסיבי בצורה בלתי רגילה. מי שיוצא לו השבוע הראשון של מאי או השבוע האחרון של אפריל להגיע לערי אילת וליפול על אחד מהימים האלה, זה חוויה שלא תשכחו לעולם. כלומר, זה עשרות אלפים שחוצות בכל גובה, נכנסות בך, יורדות על הכביש, כמויות עצומות. ומרוב דובים קשה לראות את היער. לפעמים אתה רואה כל כך עסוק בלספור או בלראות היות צרעים שקשה לשלוף את אותם פרטים שונים שאתה מחפש. אוקיי? אז היות מזרחיות, שנה לאחר מכן, אדורם שירי חי בזמן תצפית בערי אלה, צילם 8 תמונות של הים מצויצת. הראשונה למערב הפלארקטי. אוקיי? 8 תמונות הוא הספיק לצלם של זכר קלאסי של הים מצויצת. באותם שנים התחלנו להבין בעצם שיש אוכלוסייה של Oriental Honey Buzzard שעוברת דרך ישראל. במהלך שנות ה-90 כמעט אף אחד לא התעסק עם זה חוץ מהדורם, 94 עד 98. בסוף שנות ה-90 ברק, גרנית, טרבור ועוד איזה שלושה חבר'ה מחול וברק בעצם ירדו לאילת, ובשנת 2000, בסקר היות של שנת 2000, זיהו 14 היות מצויצות, שזה היה סנסציה כאילו, לפני זה היו שתי תצפיות בישראל. ובכלל במערב הפלארקטי, זיהו 14 היות מצויצות בתוך הזרמים של ההיות, וזה היה משהו מדהים, והתפרסם מאמר גדול בבריטיש ברדס, ובעצם כולם התחילו להכיר, הצפרים האירופיים, התחילו להכיר את המין הזה, היה מצויצת. אוקיי? בשנת 2001 ו-2002, אני הייתי בלוטן, עשינו סקר של היות, ובשנת 2002 היינו שלושה סוקרים, אני, ג'יימס סמית ודניאל גילברט, ובעצם התנהלנו בצורה ששניים סופרים את ההיות, ואחד, כל מה שהוא עושה זה רק מחפש היות מצויצות. לא צריך לספור. ובעונה הזאת זיהינו 97 היות מצויצות, ועוד 100 נוספות שלא ידענו להגיד אם זה, אם זה בוודאות. כלומר, עוד 100 פרטים שזה או פרטי כלאיים, או פרטים שאנחנו לא יכולים להגיד בוודאות. והיום אנחנו יודעים שכל שנה עוברות כמה עשרות היות מצויצות, מעט מאוד צפרים ישראלים מנוסים מספיק בשביל לזהות אותם בוודאות, אבל אנחנו מתקדמים. כלומר, כל שנה יותר ויותר אנשים מזהים ומצלמים היה מצויצת. זה רק עניין, זה דוגמה קלאסית לזמינות מידע. יותר אנשים שמסתכלים, זה יהפוך לציפור נפוצה יותר. חד וחלק. הם עוברות פה. זה רק עניין של לשלוף אותם. הם לנות פה או שהם רק פה? כן, ודאי. הם עוברות עם ההיות. איפה? עם ההיות. כן, הן נודדות ביחד עם היות מערביות, עם היות צרעים רגילות. וואה, זה נראה גרוע. בוא נתעלם מזה. אוקיי. מה זה? זאת היה צרעים, אבל מה מיוחד בה? היא צעירה, נכון. היא צעירה. אוקיי? היה צעירה, מה חסר לה? אמרתם את זה.
חסר לה שפת הזרימה, אוקיי? כל המסגרת הזאת לא קיימת. מה שנפוץ דרך אגב אצל כל העקבים בשנתם הראשונה, אותה מסגרת או ששבורה או שלא קיימת. ונכון, דגם זנב של צעיר, אוקיי? רק פסים מקווקווים. אתם רואים? 1, 2, 3, 4 פסים מקווקווים. והיד הפנימית, החלק הזה, כהה מאוד, מוצלל, אוקיי? יש פה עוד כל מיני סימנים לגייל אותה וזה, אבל מה שמעניין פה, שבעצם היות צעירות אנחנו רואים אך ורק בסתיו. תעמוד באילת באביב ותראה 70 אלף היות צרעים, כולם בוגרים. למה? איך זה יכול להיות? נודדים באביב, מגיעים לפה בסתיו. הם באביב נודדים, מה זאת אומרת? נולדים אחרי האביב, נולדים שם, בקיץ. לא, לא, זה לא עובד. התשובה היא מאוד פשוטה, ואני אתן לכם רמז. התשובה, אותה תשובה תקפה גם לפלמינגויים בבריכות המלח באילת. המזון? לא. למה יש פלמינגויים באילת כל הזמן, כל השנה? אם זה אוכלוסייה חורפת מאזמיר ואיראן, כמו שאומרים, אז הם היו אמורים להיות פה בחורף. צעירים לא חוזרים באביב. בינגו. היות נודדות לאפריקה נשארות שם 3 שנים. אוקיי? זה משהו שאנשים פשוט לא ידעו. אף אחד לא עשה את השיוך. כשאתה עומד באביב ורואה 200 אלף פרטים, כולם בוגרים. ואתה עומד בסתיו, אתה עומד, מה קורה? אותו פרט צעיר, בקע עכשיו בפולין, נדד דרומה, יישב במוזמביק עכשיו 3 שנים. כשהוא יהיה בשל לרבייה, בניצוי בוגר, נודד צפונה. זה הסיבה שהיות צעירות זה אחת המופעים הכי לא מוכרים שיש לנו בכלל. ורואים אותם אך ורק 3 שבועות פה בישראל. זהו. אי אפשר לראות אותם חוץ מאותה עונת נדידת סתיו שאנחנו רואים היות, ורואים הרבה היות צעירות. כן, כן. בנדידה עכשיו, בתאריכים האלה זה כבר, זה רוב הבוגרים כבר בתנועה, וצעירים זה טיפה מאוחר יותר בדרך כלל. הצעירים גם רואים אותם, יש תופעה מעניינת שרואים בתחילת ואמצע אוקטובר, קבוצות קטנות של היות צעירות מגיעות מהחוף. אתה עומד במעגן מיכאל, מי מזהה? צחיחנית, צחיחנית מדבר. לא משנה. בקיצור. לא, יש עוד כמה מינים, אבל אותו דבר קורה עם הפלמינגויים באילת. אוקיי? הפלמינגויים מגיעים לשם לחרוף, ולא חוזרים עד שהם מוכנים לרבייה. אוקיי? אז זה פרט מעניין שהרבה מאוד אנשים לא עצרו שנייה לחשוב למה זה קורה, אבל זה המצב. היות צעירות רואים רק בסתיו. וזה מאוד מאוד מעניין, וזה גם ניצוי מאוד מאוד מעניין. מה אמרת על היות מגיעות לים? שבשבוע הראשון של אוקטובר והשני של אוקטובר, הרבה פעמים אתה עומד במעגן מיכאל ופתאום רואה קבוצה של 18-20 היות נכנסות מהים. נכון, בחופים. מה הסיפור שלהם? זה היות צעירות שבמהלך הנדידה שלהם התבחבשו לגמרי. והן עושות איילנד הופינג, הן פשוט מאוד עפות כנראה איפשהו באיטליה על האיים ואז למלטה וממלטה בכוח הזרוע מעל הים. זה טעויות שצעירות עושות, אוקיי? ועל כל 18 שנכנסות יש להניח שעוד 50 לא נכנסו, אוקיי? לא, זה תנאים ציפורים, יש סיבה שהן לא נודדות מעל הים, דורסים. כלומר, זה עצירה פירושה מוות וזה הכל בכוח הזרוע, אתם יודעים. אין טרמיקות מעל המים. זה הסיבה שאנחנו כזה ציר נדידה מדהים. אוקיי? זה לגבי היות צעירות. ניצוי מעניין, לא מוכר, וזה פרט טריוויאלי מאוד מאוד מיוחד, שאתה עומד באילת באביב ולא רואה אפילו צעיר אחד. וניסיתי, חיפשתי. אין צעירים. חלק מהצעירים שאנחנו רואים, זה צעירים מופע כהה. אוקיי? קשה קצת לראות פה עם המקרן, אבל כן רואים שיש לה את אותו חצי כנף מאוד מאוד כהה, חלון מאוד מאוד כהה פה, אוקיי? וגם את אותו חוסר בשפת זרימה בולטת, מה שיפה, אוי, מה שיפה בתמונה הזאת זה ציפור שבעמדת גבת בסקר של 2009, פשוט מאוד עמדתי וראיתי אותה מגיעה די מהר בגובה שלי. והספקתי גם לצלם 4 תמונות, אחת יצאה חדה,
אבל זה פשוט מדהים, זה מופע שכמעט לא רואים, ציפור כהה כזאת, היא נראית כמעט כמו עית גמד בניצוי שלה, זה פשוט צעיר במופע כהה, אם לא היית יודע, כלומר המבנה הוא של היה, זה דורס עם מקור סופר עדין, אפילו רואים את הנחיר המוארך פה, אוקיי? וגם רואים שמגדילים, רואים אותי עומד נשען על האוטו שלי פה, משתקף בעין שלה, באמת, באמת. כן. אבל זה פשוט דוגמה לציפור שאם אתה היית, זה הציפור הראשונה שראיתי באותו בוקר. היא התרוממה מוקדם מלינה בכוח הזרוע ואפה. זה תופס אותך לא מוכן, זה משהו שאתה לא רואה הרבה. לא את הניצוי הזה, לא את הגיל הזה. קיצור, אחד הקטעים של להיות במקום הנכון בזמן הנכון. אוקיי, דיברנו על שונות. תסתכלו על התמונה הזאת, מישהו יכול להגיד לי מה המיוחד בה? נכון, כל פרט שונה, וזה כבר דיברנו, יש שונות. יש לכם משקפות? תציעו משקפות. רואים אותה? אוקיי. אני זיהיתי את היה המצויצת הזאת בתוך טרמיקה, בערי אילת. ופשוט צילמתי, פשוט צילמתי מלא תמונות של הטרמיקה. זאת. אוקיי? קודם כל, המבנה שלה, תראו, ברגע שיודעים שהיא שם, אז זה הרבה יותר פשוט, כן? כלומר, אתה רואה שהיא שונה. המבנה שלה מאוד מאוד רחב. אצל זה, במקרה הזה, זה זכר בוגר גם. דיברנו על הדגם זנב, פס שחור מאוד מאוד עבה, ואז פס יותר דק. זה בולט אפילו כאן, אבל דווקא בתמונה הספציפית הזאת, המטרה היא להראות איך, כשאתה יודע על מה אתה מסתכל, אתם רואים? עכשיו, אתם יודעים, אתם מכירים את הציפור הזאת, היא מיד קופצת לכם לעין. אתם רואים ישר איפה היא וכמה היא שונה. אוקיי? אבל זה המצב. זה בדרך כלל מאוד מאוד קשה. אם אין לך ציפור שעף עליך קרוב מאוד ויפה מעל הראש, זה ממש עניין של ניסיון רב. אבל ברגע שהיא שם, אז אתה כבר יודע על מה להינהל. יש להם במקרה הטוב הצללה בפרק כף היד. אוקיי? מה שאצל היד צרעים מאוד מאוד בולט בכל הניצויים, אוקיי? אותם כתמים, אצלה זה במקרה הטוב הצללה. אוקיי? זה לא כתמים בולטים. אצל רוב הפרטים זה לא קיים בכלל. אצל פרטים מסוימים כמו הפרט הזה יש כן הצללה כלשהי, אבל זה גורם לכנף להיראות חלקה. זה נראה, זה נותן חזות כמעט כמו של איזה חיוויי או משהו, או איזה עית מהג'ונגלים, עם יד מאוד מאוד רחבה ונקודה לכל האורך שלה. תכף בתמונות הבאות, פה אנחנו רואים נקבה בוגרת, אוקיי? תסתכלו איך היא נראית שונה. אוקיי, אנחנו מבינים על איזה ציפור אנחנו מדברים? זאת. קודם כל אתם רואים כמעט אין לה בכלל את כתמי היד הבולטים, היא נראית משהו כמו עית ניצי או איזשהו משהו כזה מאוד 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 שונה. הצורה של הכנף זה כנף סופר רחבה לכל האורך שלה, תראו כמה היא רחבה בבסיס הגוף לעומת היה רגילה. מה שגורם לראש להיראות קטן יותר, לזנב גדול יותר, אוקיי? ופרטי הניצוי זה דגם זנב שאין לאף היה צרעים, לא זכר, לא צעיר, לא נקבה, לא כלום. אותם פסים עבים. מאוד מאוד ברורים, ובמקרה הזה גם שפת הזרימה של החלשה עד לא קיימת. אוקיי? איפה היא מצויצת? הפרטים בלבוש דגירה שלהם, יש להם ממש ציצית. זה לא משהו שרואים בשדה. זה זכר בוגר בחילוף. זה הסיבה שהדגם זנב שלו שבור. אבל אתם רואים, ואנחנו בכלל עוד לא דיברנו על פרט הזיהוי האולטימטיבי שכולם מנפנפים כל הזמן בקטע של היה מצויצת, שזה העברה השישית, אוקיי? יש להם שש אצבעות, להיות צרעים יש חמש. מה שאמרתי שאנשים בשדה אומרים, הנה, אתה ראית, יש לה שש אצבעות? חרת ברת, אוקיי? אבל בתמונה כזאת, במיוחד בדגם הזה, שרואים את הטירדרופס, קוראים לזה, את הטיפות האלה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ברורות מאוד, אוקיי? מעבר לכנף, להיעדר הקרפלים, הכתמים בפרק כף היד, ויש סימנים נוספים, יורדים לרזולוציה של 4 פסי רוחב, לא משנה, זה כבר שוב, רזולוציה
שלא תמיד צריך להיכנס אליה. שוב, קחו צעד אחורה, תראו את ההבדל במבנה. אם זה לא היה ליד היה רגילה, זה היה נראה לך כמו איזושהי היה שאתה מכיר? זה אין ספק שכשאתה רואה אותה זה כמו צפרדאון ועית חורש, שהם אחד ליד השני. אבל היא כל כך שונה בכל מיני רבדים. יש ועדות נדירים באירופה דורשות ארבעה סימנים, אוקיי? כשראית ארבעה סימנים חותכים, אני אומר לכם גם מהגישה האישית שלי לצפרות וגם מניסיון, אתה שולף אותם כמעט רק על מבנה. כמעט רק על מבנה. אלא אם כן אתה יושב על ציר נדידה שיש לך ממש מעל הראש בתנאים טובים, שיש לך זמן, אתה לא עסוק בלספור, אתה לא עסוק בלדאוג אם יש מטוס של חיל אוויר ולא זה. אם יש לך זמן להסתכל על היות בעריכות, אז אתה יכול לזהות, לראות את היעדר הקרפלים האלה, או שבאמת כשרואים פרטים בטרמיקות גדולות, לפעמים הפרטים המאוד מאוד בהירים האלה קופצים. אוקיי? אבל זה גם זכרים במופע בהיר, כמו הראשון שהראיתי, אתה יודע, הם עוד יותר בולטים בלובן שלהם. מבנה זה, לדעתי, חצי מהעבודה. אוקיי? עוד, נקבה בוגרת. נקבה בוגרת, למרבה האירוניה, בהתחלה חשבו שזכר בוגר זה הניצוי הכי קל לזיהוי, לטעמי נקבה בוגרת זה הניצוי הכי קל לזיהוי. היא נראית כמעט כמו היית ניצי בצעיר בצבעים שלה, אתם רואים? כמו שאמרתי, במקרה הטוב הצללה בפרק כף היד, זה רחוק מלהיות carpal patch, כמו שצריך. דגם הזנב מזכיר משהו כמו היה צרעים צעירה, אבל גם אבה, זה ציפור בוגרת, שפת הזרימה שלמה ונקייה, הגרון לבן, אפשר לרדת לפרטים נוספים, ותראו איזה יופי ארבעת הקווים שלה. רואים אחד, שניים, שלושה, ארבעה, אוקיי? אצל הים, אצל היה רגילה, זה לא קיים. אוקיי? יש פה חלון לבן גדול, חסר כל החלק הזה, הפס הנוסף. וצעד אחורה, המבנה שלה. אוקיי? היא נראית כמו הנקבות הכי גדולות של היות צרעים, לא נראות רחבות כאלה. אין דברים כאלה. זה פרט מעניין מאוד, זה זכר במופע חלודי, קוראים לזה, זה מופע די נדיר, מה שמיוחד זה הראש, תראו, הראש שלו כהה, והגרון שלו בהיר, הוא נטול קרפלים לחלוטין, אתם רואים, כשאני אומר קרפל, הכוונה היא לקטם בפרק היד, הוא נטול קרפלים לחלוטין, הכנף סגורה, תראה מה זה, זה נראה כמו כנף של איזה עית ברוחב שלה, היא נראית כמו איזה פיליפין איגל, או איזה פורסט רפטור כזה, עם כנף מפוספסת ורחבה מאוד, אוקיי? זה ציפור שלא נראית שום דבר כמו היד צרעים רגילה, אבל שוב, אתה צריך זווית מאוד מאוד טובה בשביל לרדת לרמה כזאת. היה מזל הצלם שיהיה יותר אופי נחסית על מוחמות. כן. זה זווית נוספת. זה בגיאורגיה, בבטומי. כאן רואים גם שהעין שלה לא צהובה, אצל היות צרעים העין הצהובה מאוד בולטת, אצלה זה יותר עמום, אצל הבוגרים העין אדומה בכלל. זה ציפור שעד היום חלק חושבים שזה הייבריד, כלומר שזה בין כלאיים של היית צרעים רגילה והיה מזרחית. והאמת שאני קשה לי להגיד כך או כך, זה דוגמה קלאסית לציפור שמראה סימנים לשני הכיוונים. וגדולי המומחים חלוקים בדעותיהם לגבי הציפור הספציפית הזאת, בצילום הספציפי הזה. צילום אחד יכול להיות נהדר ויכול להיות גם באוכרנו. אם היה לנו עוד תמונה אחת שלה, יכול להיות שזה היה מכריע. אבל פה אנחנו רואים סימנים מעורבים גם להיה רגילה וגם להיית צרעים מזרחית, מה שרק מגביר את המורכבות של הסיפור הזה. ככה נראית מצויצת מופע כהה. אוקיי? לעומת הזכר המופע כהה קודם, שאומנם הפיגמנטציה בולטת, פה רואים מה זה דגם זנב, שבזנב פרוס עדיין הוא בכזה אובי, אוקיי? שש אצבעות, הפס הנוסף, שבגלל שהנוצות האלה חדשות הוא בולט עוד יותר, לא צריך אפילו לרדת לרזולוציות נוספות. זה גם בבטומי. זה נראה כמו משהו ש...
גם באמת, מניסיון, אתה רואה אותה, את כל הדינמיקה של התעופה שלהם, זה ציפור כבדה באיזה 30%, גדולה יותר. באמת, ברגע שתראו אחת כזאת בזרם של היות, אז זה בולט. זה סתם איזה רקורד שוט גם שצילמתי של פרט גם בבטומי. זה רק בשביל, זה ממרחק אדיר, זה רק בשביל להראות עוד פעם את הרוחב שלה. היא ענקית, היא פשוט ענקית. נראה כמו איזשהו עית בכלל. וזאת התמונה אולי הטובה ביותר שצולמה אי פעם של הים מצויצת. זה צילם צפר אנגלי בשם סטיב ארלו במאי האחרון בקילומטר 19 בתעלה מאחורי הרפתות. אוקיי, זה ציפור, הבן אדם בא לפה בשביל לראות הים מצויצת. והוא עלה כל יום להרים וישב שם שעות על גבי שעות ולא הצליח לראות הים מצויצת. היו לו כמה פרטים שהוא חשב שכן, חשב שלא, שלח לי כל יום איזה 4 תמונות וכל פעם אמרת לו, close but no, but no cigar. וזה עד שהוא שלח את הדבר הזה, אני אומר לו, תשמע, זה בערך התמונה הכי טובה אי פעם בעולם שצולמה של המין הזה. מבחינת ניצוי, אתה יודע, אתה לא צריך פה כאילו, זה יותר טוב מכל מגדיר. הדגם זנב המאוד מאוד בולט הזה של פס שחור, חלון, עוד פס, זה לא נראה שום דבר כמו היית צרעים רגילה. אוקיי? תראו איך, כמעט נראה כמו היית ניצי בצורה שלה, בצבעים שלה. תראו את השש אצבעות, שפה באמת אפשר לראות אותן בצורה מאוד מאוד בולטת. וזה באמת, זה מהאביב שעבר.